במשך כמה שניות המתאגרף קונר מקרגור חשב שמצא חבר חדש. סימן אחד מהמאבטח של הנשיא גרם למקרגור להוריד את היד. וזה תמצית הסיפור. עד כמה חוששים המאבטחים לחייו של פוטין ועד כמה חושש הוא עצמו לחייו. Студент оторван от мира. Он живет в информационном коконе. Последнюю пару лет, большую часть времени он проводит именно в своих резиденциях, которые СМИ очень красноречиво называют бункерами. Он патологически боится за свою жизнь. מתקפת המלטים על הקרמלין שכבר הותקנו עליו מערכות נונמם העלתה מחדש את סוגיית ההבטחה של פוטין, איך נשיא רוסיה מאובטח. בכל ביקור פוטין מוקף ארבעה מעגלים של מאבטחים, מהמעגל הקרוב שמקיף אותו ועד קבוצת המאבטחים והצלפים שנמצאים בכל מקום שבו הוא מבקר. המוסקטרים, כפי שהם מכנים את עצמם, מוחלפים כשהם מגיעים לגיל 35. כשפוטין נוסע בכביש, הוא נוסע כשלצידו כלי רכב משוריינים שעליהם מותקנות מערכות נונמם. הוא בכלל מעדיף רכבות. такой же, как и все остальные серые вот эти вот с красной полосой поезда РЖД. Почему президент им пользуется? Потому что он менее заметный. Потому что самолет, как только поднимается, он сразу, те же самые флайт-радар, правильно? Самолеты, они все отображаются. А поезд, сколько таких серых поездов? ויש כמובן את הסוגיה של איזה פוטין בדיוק ראינו. Which one do you think is the real one? Three images of Putin, supposedly taken 4 days apart, and a suggestion that the neck and chin are different. ביקורו האחרון במריופול שנכבשה מאוקראינה העלה מחדש את סוגיית הכפילים. האם יש רק פוטין אחד או הרבה פוטינים? הקרמלין כמובן מכחיש את האפשרות השנייה. Вы, наверное, слышали, что у Путина очень много двойников, которые работают вместо него, в то время как он сидит в бункере, да? Еще одно вранье. פוטין גם מחזיק במסורת שרבים ממנהיגי העולם גם ויתרו עליה. תואם ראשי של האוכל כדי לבדוק שהוא לא יורעל. называют шефом, всячески боготворят, только в этом плане обсуждают. Откуда Владимир Путин получает информацию? Он не пользуется мобильным. То есть я вот за все свои года службы я его с мобильным не видел. בשנים האחרונות, בגלל הקורונה והמלחמה באוקראינה, פוטין נמנע מלהיפגש עם אנשים, ומי שנפגש עמו בתקופת השיא של הנגיף, היה צריך להיות שבועיים בבידוד לפני. המערב מצהיר שהוא אינו מתכוון לחסל את פוטין, אבל נשיא רוסיה מעדיף להיות זהיר, ומתקפת המלטים רק מגבירה את החשש שלו.